ממנו? שאני אתגעגע אליך. מוצצי, היית לנו לעזר רב. מאוד אהבנו אותך. אני מאחלת לך שתגיע לילד אחר שיאהב אותך כמוני. אבל עכשיו אנחנו כבר ילדים גדולים. אני אומרת שתגיע לילד אחר שהוא יאהב אותך כמוני. ואנחנו עכשיו ילדים גדולים, ואנחנו הולכים לישון כבר בלי מוצץ בכלל. ואני אגיד לך ביי ביי. ואני אגיד לך ביי ביי. יאללה, תעזבי. ביי. וואי. הנה מוצץ עליהם. ביי מוצצי. מה כבר בת 4? אני לא מאמינה.